בתוך כל המלכות הזאת הפנימית, הוא בעצם מגיע ופותר את החלומות, ואז השם מגלגל את זה, שמתוך בית הסוהר, בית האסורים, הוא הופך בשעה או בכמה שעות להיות מלך מצרים. ואז פתרון חלומותיו של פרעה, שהיה מסור בידיו על תנאי, מעביר ליוסף שעל פיו יישק כל דבר במצרים. מצרים, תזכרו, זה לא הארץ הזאת שיש בה נילוס, שעכשיו יש בה את האבו ארבע הזה וכל הטמבלים שנמצאים שם, זה לא זה. מצרים האמיתית, בתוך ההתרחשות שקורית, שולטת על העולם כולו. ייתכן שהארמון של פרעה, או אחד מארמונותיו, ישב שם איפה שהנילוס, אבל היו הרבה פרעונים. והיו ערים שכנות, כמו אלכסנדריה, שאחר כך היא נקרא אלכסנדריה, על שם אלכסנדר מוקדון, שכבש אותה, אבל לא משנה, אני לוקח את זה רגע למצרים, שנבין רגע מה זה מצרים, כי כל הסיפור של מצרים, הוא סוג של סיפור רוחני, שמתוכו אתה צריך ללמוד איפה זה נמצא כרגע. כרגע מצרים זה המצרים שיש לך או לך או לכל אחד מאיתנו. זה המצרים שאתה חווה. אנשים בלחץ הם במצרים, הם במצרים. עכשיו, אז תבינו שהמצרים של היום הוא אותם מצרים שהיו פעם, אבל כתובים בתורה בלשון סיפור. לא סיפור, אלא בתור תיאור מצב שבו יש לנו את המציאות שאנחנו צריכים להעביר אותה למצבנו אנו, ותכף אני מסביר למה זה חשוב כל הסיפור. ערב טוב ליוחאי, וערב טוב לכל מי שנכנס עכשיו. תעשו מה שהוא אומר, תעלו לסטורי, למה שנקרא דף הבית, תלחצו על הלייקים בשביל לקדם את השיעור ולהפיל את החסמים. אז עכשיו, כשעומד יוסף בעצם ופרעה ממליך אותו, שזה סימן לבאות, כי פתאום מעבד, תקחו רגע את השתלשלות, האחים מוכרים אותו, הוא הרי הוא הבן של יעקב, הוא מלכתחילה בן של מלך, אבל הוא לא אומר שהוא בן של מלך. איך יכול להיות שמוכרים בן של מלך? עכשיו, כשאותו סבב, אותה מערכת שמביאה אותו, הרי הוא בן של מלך, יעקב אבינו הוא מלך. ובין השבטים יש מלכות, רק שקבעו שיהודה הוא המלך. כי הם יותר גדולים ממנו, והם גם בני לאה ובני השפחות. את יוסף, כי אמו בעצם לא מספיקה הרבה, אחרי שנולד בנימין, הוא בעצם מתייתה מאמו. ומי שמגדלת אותו זאת שפחתה של רחל. והבנים שלה, הוא איתם חי, כי באותה מסגרת שהיא קיימת. עכשיו, מה קורה? הוא בעצם עובר ממצב של מלכות, ילד שאביו אוהבו, ומפנק אותו, ואוהב אותו, ומלמד אותו, ומשקיע בו. כי בן זקונים הוא לא. בן זקונים זה לא מה שאתם חושבים, זקונים זה קנה חוכמה. את כל החוכמה היא התקשתה בלידתה ומתה. היא מתה בלידה. בקיצור, אז הקטע של היא מתה בגלל רחל מתה בגלל כללה של בעלה, שבשביל זה לומדים שאסור לקלל, אסור אף פעם, כי ברית קרותה לשפתיים. אם אתה או את מוציאה מילה, אבא של רחל, שמו לבן, אני פשוט עונה לה ורק שנקצר את זה, אבא של רחל הוא לבן, אז הוא מחפש את העבודה הזרה שלו שנקראת רפים. והוא בא ליעקב, אמר לו, שמע, אתה גנבת לי את הטרפים. אז ישר יעקב מתרגז ועונה תשובה מטומטמת. הוא אומר, מי שגנב שימות. אז הוא לא יודע שרחל גנבה אותה והרג אותה במילה שלו. למה אתה אומר מי שגנב? אתה אומר, מי שיתפס, יישא במחיר, למה שימות?
לפעמים אנשים פולטים, ישר תמות, בכללה, שתמות, שתמחה, שזה אסור בתוכלו את האיסור. שימו לב, ברית קרוטה לשפתיים, שזה לומדים שגם שהוא כל כך אהב, כתוב ויואב יעקב את רחל, הוא במו פיו הרג אותה. והיא מתה כשנולד בנימין, התקשתה בלידתה, קיבלה את מה שקיבלה ומתה. בקיצור, אבל זה לא הסיפור, זה רק ענינו לעניין הזה. עכשיו, מה הקטע שקורה פה? יוסף, הוא בעצם בשביל להיות מלך על כל העולם, אז תדעו, יוסף זה את, זה אתה, זה איתן, זה אילנה, זה יוחאי, זה שולמית, זה כל אחד מאיתנו נמצא בו הפוטנציאל של יוסף. למה? אתה או את חלק אלוקה ממעל, כשאתה חלק אלוקה ממעל, אז זאת אומרת שאתה חייב לחזור לה לממעל, אתה עכשיו נמצא מתחת. ומה שאומר, בדברים האלה שאנחנו נמצאים בתוך סיפור כזה של דברים שאני רק אני אומר לאלעד אברהם עזוב, זה לא זמן לקלל עכשיו, ויש מספיק צרות בעולם, ובשיעור הזה תשמור על לשון נקייה, וזה לא מעניין אותנו עכשיו בכל ה... יש בעולם הרבה ג'יפה, הרבה דברים שצריכים להיעלם. במקום לחוס על המקל, תתפלל לבורא עולם שהוא הביא אותם, שהוא ייקח אותם. זה מה שאתה צריך לעשות, אנחנו לא פה במצב של לנבל את הפה ולא ללחלך אותו. יש לנו חשבון עם הרבה יותר מדי אנשים שמגיע להם מה שמגיע להם, אבל אנחנו לא שם. כי אז אתה יורד לרמה שלו של מלך. מלך מתאפק. בגלל שאמרנו שכל אחד מאיתנו תמון בו פוטנציאל מלוכה. פוטנציאל המלוכה מתבטא ביכולת שלך להתמודד בבית קטן, בבית האסורים, במקומות שבו המלכות היא קטנה, אבל דרך ההתנהלות שלך, כמעט שבקטן, כך גם בגדול. זאת אומרת, אם אתה רוצה לנהל עולם, תלמד להתעסק בדברים הקטנים. והדברים נמצאים בדברים, כמו שאומרים, איפה אתה מחפש את הבורא? בפרטים הקטנים. חפש בפרטים הקטנים. ברגע שאתה לומד לחפש ולהבין, אתה מבין שכמו שרינה פה כותבת, שגם את הרע השם יצר. זאת אומרת, אין רע בעולם. זה הולוגרמה של ערבוב של טוב ורע. בכל רע יש טוב, ובכל טוב יש רע. אפשר להדגים את זה בהמון דברים, אבל הטוב והרע חד הם. אבל איך מפרידים בין שניהם? בלי להסתכן, בלי לעשות את עצמך, או להכניס את עצמך לאיזושהי בעיה קריטית. כי אתה, בשביל להחליט, ערב טוב לשמואל היקר, הדברים שבשביל שאנחנו נבין רגע את המשחק שלפנינו, אנחנו חייבים לתפוס רגע שהצד שאתה חושב שהוא רע, סוחרי ילדים, סוחרי סמים, כל אלה תבנית שהתהוותה מהטוב. בהפך, יש דברים טובים שיצאו מהרע. כי כשאנחנו פותחים את סיפורו של העולם, אנחנו מבין ששבירת הכלים, המשבר הגדול שאנחנו בעצם משלמים עליו עד הרגע הזה, הוא בעצם של ערבוב של טוב ורע ביחד. אז הטוב עכשיו, אבל אם אתה רוצה לפתוח לפני שהיה פה את הדעת, כבר דיברתי בזה בשיעורים קודמים, הרי הנחש הוא בעצם יצר הרע, גם להיום. אז הוא בעצם עם יצר הרע שלו, עם הקנאה שלו, עם ההצסה שלו, עם הביטוי שהוא יצר, זאת אומרת כל אלה מהווים את הרע. אז זאת אומרת שיצר הרע היה כבר לפני שהוא מחלו מעץ הדעת. היה. זאת אומרת, גם מעץ הדעת טוב ורע. זאת אומרת, אם אתה אוכל ממנו מות תמות. אז רגע, זאת אומרת, אם יצר הרע היה קודם,